וזה נקרא שותפות. נמצא שעיקר שותפות נובעת מכוח הצמצום וההסתר שנעשה על הכלי קבלה, כלומר, שנסתלק האור מכוח תיקון הצמצום, אלא על ידי התיקון הנקרא בעל מנת להשפיע, שוב יכול האור להאיר כפי שיעור שיש בהכלי רצון להשפיע. שוב. שוב, קטע מספר אחת. כתוב בזוהר הקדוש, וזה לשונו: ולאמור לציון עמי, אל תקרי עמי אתה, אלא עמי אתה, עם עין חרוקה, שפירושו להיות שותף עמי. מה אני עשיתי שמיים וארץ בדבריי, אף אתה כך. זאת אומרת, אני התחלתי את הבריאה בזה שבראתי את הרצון לקבל ועתה צריכים לגמור היינו לתת על הרצון לקבל כוונה בעל מנת להשפיע וזה נקרא שותפות נמצא שעיקר שותפות נובעת מכוח הצמצום וההסתר שנעשה על הכלי קבלה כלומר שנסתלק האור מכוח תיקון הצמצום, אלא על ידי התיקון הנקרא בעל מנת להשפיע, שוב יכול האור להאיר, כפי שיעור שיש בהכלי רצון להשפיע. כן. שאלות בבקשה.